ובואו תשמעו הדרכה לחינוך ילדים מהרב חידה. האמת שזה היה לי קצת תמוע, אבל אם הרב חידה כותב, מה שהרב חידה אומר, אמת ויציב, החור לא ישוב ריקם. הרב חידה כותב הדרכה לחינוך ילדים על הפסוק הזה, טוב כעס משחוק. תקשיבו את הלשון שלו. אף אם האב ייסר את בניו ויגער בהם, אם לפעמים מראה להם חיבה, אהבה וינשק אותם, לא עשה תוכחתו כלום. הסדר המדויק להראות להם פנים זועפות תדיר, עם להיות קשוח, ולא יראה להם אהבה כלל, ככה הוא כותב הרב חידה, ולא יסבור שמה שמראה להם אהבה יהיו יותר טובים, בדיוק הפוך, יהיו יותר רעים, אלא טוב כעס מצחוק שירא האב לבנו, לפעמים פנים שוחקות, לפעמים לטיפה, ורוב הפעמים פנים זועפות, והיא הדרך הישרה להנהיג בניו לזה בדוק ומנוסה. קשה להלום את זה, קשה להלום את זה, במיוחד ספרדים שהם כולם לב. ספרדי לא יכול לראות את הילד שלו ולא לעטוף אותו בנשיקות, לא לעטוף אותו בחיבוקים. אבל הוא מדבר פה כבר על גיל חינוך. כשהילד כבר מתחיל להבין ויש לו גיל חינוך, כבן 6, כבן 7, תלוי בחריפות של הילד, היום זה קצת לפני, בגלל שהילדים היום מאוד פלפלים, מאוד חריפים, כי הדור תמיד מתקדם. ולכן קצת לפני, אם הילד יראה מילה של אבא זה, הוא יגיד די, אז הילד יודע שאבא אומר די. ברגע שאתה תהיה סחבק שלו, תהיה חבר שלו, תלטף אותו, תאהב אותו, תפנק אותו, תקנה לו, הילד לא יקשיב לך בכלל. שאתה תיתן לו מוסר, הוא בכלל לא יקשיב לך. אני לא מדבר על מה שדיברתי בשיעור שעבר, על הסתירות שבין האבא לאמא בחינוך ילדים. אלא אני מדבר פה על האבא עצמו. הילד צריך להיות, לראות דמות גיבורה בבית. דמות של אבא. דמות שיש לה גב. צריך לתת נשיקות, צריך לחבק, צריך ללטף, אבל לא לעטוף אותו בזה. לא לעטוף אותו, ברגע שאתה תדבר איתו כמו ילד קטן, כן חמוד, הכל בסדר, תתהיה ילד טוב, הילד הזה אוטומטית יהיה מפונק. צריך לדבר עם ילדים, ברגע שהוא הגיע לגיל שמדברים, דבר איתו כמו שאתה מדבר למבוגרים. אתם לא תאמינו איזה פלאים אתם תראו, פלאים בחינוך אתם תראו. ברגע שהוא הגיע, דבר איתו גדול. מה זה, כן, תופתן לי נשיקה, תופתן לי חיבור, אין את הדברים האלה, זה הורס את הילדים, זה יערוס אותם. ואז הילד הזה יהיה לו, טוב תעשה את זה תקבל. התעשה את זה תקבל, לא לכל ילד זה עובד. נכון שהרמב״ם כותב שתחילה למשוך את לבב הילדים לתוך הלימוד, עושים להם give and take. תיתן תקבל. אבל ברגע שהילד כבר נהיה בגיל 16 והוא כבר עדיין תיתן תקבל, אבל עכשיו הוא כבר לא יסתפק בסוכריה, הוא ירצה כבר פלאפון, הוא ירצה כבר אופנוע, הוא ירצה כבר אופניים עם מנוע, ירצה כל מיני כאלה, אתה לא תצא מזה ראש. והכל למה? מההתחלה היית צריך לדאוג, לא לדבר איתו כמו תינוק. הוא ילד גדול, הוא בוגר, תדבר איתו עין בעין, שיהיה בוגר, לא לעטוף אותו יותר מדי בנשיקות, בחיבוקים, בפינוקים. הילד הזה יצא חס ושלום תרבות רעה. וזה מה שהרב חידה כותב כאן, טוב כעס מסחוק. וזה בדיוק מה שהיה עם אבשלום ושלמה. שלמה קיבל מוסר כל הזמן, יצא שלמה המלך. אבשלום לא קיבל מוסר כי לא עצבו אביו מעולם. בסוף, תראה מה קרה לו. יצא לתרבות רעה ורצה לרצוח את אבא שלו וגנב את הפילגשי אביו וגנב את המלוכה של אביו בירושלים, סילק את אבא שלו, הדיח אותו לחברון, כל הסיפור הידוע. ולכן זה אחד העצות המעשיות היסודיות בחינוך ילדים, תשתלט על עצמך. כשאתה נותן לו נשיקות הוא לא צריך את זה, אתה סתם, אתה צריך את זה. כשאתה נותן לו חיבוקים, ילד לא צריך חיבוק, אתה צריך חיבוקים. רק מה? צריך לדעת הבלנס. אתה לא יכול להיות פריזר, ילד גם צריך להרגיש קצת אהבה, קצת חום, אם לא הוא יחפש את זה בחוץ. איך אומרת הגמרא ממזיין מסכת סוטה? יצר קטן ואישה, שמאל דוחה ימין מקרבת. צריך להיות מאוד חכם בגידול ילדים וגם בגידול נשים. זה גם צריך להיות מאוד חכם. איך יהיה give and take, שמאל דוחה ימין מקרבת. זה בכלל שרשרת של שיעורים, צריך לעשות אותה בהזדמנות.